אני מבקר בירושלים, בירת העם היהודי מזה 3,000 שנה, ובירתה המאוחדת והבלתי מחולקת של ישראל, שהר הבית במרכזה לנצח נצחים. כמו בכל ביקור בירושלים, אני תמיד מתרגש, וגם הפעם. ואני מקווה שאצליח להביא לעם ישראל ביטחון ושלום. אני אקים ממשלת אחדות, שהיא דבר הכרחי לצורך עמידה מאוחדת של כולנו ולצורך השגת יעדיו, שאיפותיו וחלומותיו של עם ישראל בארץ ישראל. תודה רבה לכם.